חיפשתי דרכים להעביר את ההנגשה של השפה האנגלית בצורה הכי כיפת לילדים. זה התחיל מערכות לימודיות, ואז לאט לאט הבנתי, אני רוצה שלכל תלמיד יהיה את האזור האישי שלו, שאני אוכל לראות את ההתקדמות שלו, וגם ההורים יוכלו לעקוב ולראות איפה הילד נמצא, אם הוא תרגל או לא תרגל, ובמידה ואני רואה שאין תרגולים, אני שולחת הודעה להורה, צריך לתרגל, יש לנו מטרה. מאוד חשוב לי שהלמידה תבוא גם מצד הילד, והמשחקים שיצרתי מנחים את הילד שלב אחר שלב. קורסי האונליין שלי הם לפי רמה. בכל גיל יש את המטרה שלנו. יש קורסים שהם רכישת הקריאה, קורסים שהם כללי הדקדוק, הרחבת אוצר מילים. היתרון בלימוד אצלי במרכז הלמידה, שהלמידה היא לא רק פרונטלית, היא משולבת עם קורסי אונליין, ואז אם יש משהו שלא מובן, הם שולחים לי הודעות. יש פה גם את מאחורי הקלעים, מה הילד עושה ומתרגל בבית, שילוב מנצח. כל האתר שלי, בניתי אותו למען התלמידים שלי. זה בא ממקום של לתת להם את הכלים, את הידע. אני רוצה שהם יאהבו אנגלית, אני רוצה שהם יצליחו באנגלית, אני רוצה שתהיה להם חוויה חיובית ולא כמו שהיה לי.